אנחנו הולכים לדון היום בעסקת המאה של טראמפ מבחינה הלכתית. קודם כל צריך להבין שהגאולה של עם ישראל היא לא גאולה לבדה. אני ספרתי בפרשיות בו, בשלח, והערה, מופיע העניין שהגויים ידעו את הגאולה לפחות 10 פעמים. זאת אומרת, 10 פעמים יש במקור כתוב, וידעתם כי אני השם, וכתוב גם, וידעו מצרים כי אני השם, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ, כלפי המצרים נאמר לפחות 10 פעמים. זאת אומרת, יציאת מצרים עניינה ללמד גם את אומות העולם, לא רק את עם ישראל, אין ספק. אי אפשר בכלל, זה הבנה מאוד בסיסית להבין שהגאולה היא לא רק של עם ישראל, של כל העולם. כל דברי הנביאים אליהם אלה. השם מלאך, תגל הארץ, סמכויים רבים, וכן על זה הדרך. אז ברור שבגאולה שלנו משולבים העמים, העמים כולם, אבל בסופו של דבר, גם פרעה שתנאי ליציאת מצרים זה ההסכמה שלו, הזוי. מה זה צריך את ההסכמה שלו? צריך לכל הרוחות, שיסטרף בים, שיתבע בימה. אני, הקדוש ברוך הוא תלוי בפרעו ביציאת מצרים? מה, מי הוא? מה? יבחוש, תמחץ אותו ותלך קדימה. כאילו, מה אתה עושה, מה אתה סופר אותו בכלל? אבל לא, הקדוש ברוך הוא מחכה להסכמה שלו ויתן השם את חנה בין מצרים. יש לגויים בתפקיד הגאולה, בגאולה תפקיד משמעותי ביותר. ראה בית ראשון, ראה בית שני, ראה בית שלישי. אני רוצה אבל להתייחס לשאול לחלק שלנו בכל התהליך הזה. יש ספר, כתב אותו שלמה המלך. ספר נקרא, אחד הספרים, משלי. כן? למה הוא כתב אותו? לדעת חוכמה ומוסר להבין אמרי בינה. אבל יש כותרת לכל זה. איך מתחיל, איך מתחיל ספר משלי? משלי שלמה בן דוד, מלך בירושלים. מה זה מלך בירושלים? תסביר את התנועת יד שלך. את המקום שלו כאילו. אבל למה זה משמעותי לפה? זה משמעותי לפה מאוד. מה? מלך ירושלים, פתח לכל העולם, כאילו. אז גם שיר השירים תגיד מלך בירושלים. קורא תגיד מלך בירושלים. יש פה משהו חשוב להבין. ירושלים נבנית בחוכמה. בית בונים בחוכמה. חוכמה יבנה בית, ובתבונה התכונן, ובדעת חדרים ימלאו. בית בונים בחוכמה. אם אתה רוצה לבנות את ירושלים, מה צריך? שכל. לכן, אומר שלמה המלך, בשביל לבנות את ירושלים, לא מספיק שאני בונה את הבתים. אני צריך שאתם תהיו לי עם חכם. כן? לדעת חוכמה ומוסר, להבין אמרי בינה, לקחת מוסר השכל, צדק ומשפט מישרים, לתת לפתאים עורמה. לנער דעת ומזימה, יושמה חכם ויוסף לקח, ונבון תחבולות יקנה, להבין משל ומליצה, דברי חכמים וחידותם, יראת השם ראשית דעת, חוכמה ומוסר, אבילים בזו. כן? תודה. זאת אומרת, הספר הזה עוסק בחוכמה, כי בלי חוכמה, עבור עלינו, בלגן. הבנו? אז יש פסוק אחד שאני רוצה להתמקד בו, בקשר הכל לעסקת המאה של טראמפ, כן? שאומר ככה, עד מתי פתאים תאהבו פתי ולצים לצון חמדו להם וכסילים ישנאו דעת? יש פה 3 פרויקטים
שמולם מתמודד שלמה. הראשון זה פתאים, השני זה ליצים, כן? השלישי זה כסילים. מה ההבדל בין כל אחד לפה? מה ההבדל? יש אותו דבר? כפל העניין במילות שונות, או שיש פה בחינות, כן? אז פתאים, תאהב ופתי. יש אחד שאוהב, אוהב, שמרמים אותו. טוב לו. טוב לו להשלוט את עצמו. טוב לו שמשלים אותו. זה פתי לא טיפש. יש טיפש, זה כסיל, זה משהו אחר. כן? פתי זה אחד שמתפתה. הוא יודע שהוא מתפתה. הוא יודע שהוא עובדים עליו. הוא יודע שהוא משקרים אותו. אבל הוא אוהב את, את הסרט הזה. אה? שניים, ולעיצים לצון חמדו להם. מה זה ליצים? ליצים. ליצים? מה? בתכנים כאלה. מה זה? אז מה רע בבתכנים כאלה? מה זה ליצים? עושים בדבר רציני צחוק. עושים בדבר רציני צחוק. אה. כן? אה. עושים צחוק. לא צריך, זה לא... אתה לא מתמודד עם חוכמה. אקרא לכם את לשונו, לשון הזהב של הרמח"ל. כי בליצנות אחת ובשחוק קטן יפיל האדם מעליו ריבוי גדול מן התעוררות והתפעלות, מה שהלב מתעורר ומתפעל בעצמו מדי ראותו, שומרו עניינים שיעירו אל החשבון והפשפוש והמעשה. ובכוח הליצנות יפיל לכל הארץ ולעשה ברושם כלל, ולא מפני חולשת העניינים, ולא מפני חסרון הבנת הלב, אלא מפני כוח הלצון. לצון הוא לא פעולה שמשכנעת אותך בדרך השכל, אלא עושה ממנו בדיחה. הבנת משהו? זה אהב חייך. מה אמרת? כלום. כן? זה ניסיון לדחות דברים שאתה מבין אותם ושהשתכנעת בהם. תעזור. לא דבר שיש בו טעם ותוכן. חכמנו אמרו על עמלק, שאמרו עליו לץ תקה ופתי יערים, לץ תקה זה עמלק. כן? מה למשל, דוגמה של לץ תקה? למה צריך להקות לץ? כי לץ שום דבר לא יעזור לו. הרי איך המן משכנע את חשברוש, אנחנו לא בפורים, אבל בכל אופן הרעיון. מה אומר לו? נכון, משה היכה את פרעה בעשר מכות, נכון? לא שלא היה, אבל היה שהיה. אבל, היה. הוא ישן. מה אלוקים ישן? כאילו, מה... זה מילה חסרת טעם, כן? אין לה שום היגיון. זה לא משהו הגיוני. עושים בדיחות, תיאטרון. עושים צחוק. כן? עושים צחוק מתפילין, עושים צחוק מארץ ישראל, עושים צחוק מצניעות. עושים צחוק. אנשים באים צוחקים. זה ליצנות. ליצנות זה לא דבר שיש לו תוכן. סתם עושים על הצחוק, וזה מקרר את הבן אדם. כן? יש תוכניות שלמות בטלוויזיה שעניינן לעשות צחוק מעניינים קדושים. צחוק. הם לא מתמודדים בשכל. אתם עושים מזה לגלוג. זה השפלה. סוג של השפלה. בכל צחוק משפלים מישהו. כן? משפלים. משפלים ערך, משפלים אדם, משפלים... כן?
זה ליצנות. הוא אומר, עם ליצנות אי אפשר לבנות את ארץ ישראל. אי אפשר. כי ליצנות זה הפך ממידת האמת. זה השני. והשלישי זה כסילים מסנאו דעת. כן? הם לא רוצים להבין מה היה. חכם עיניו בראשו. והכסיל בחושך הולך. אז מה ההבדל בין חכם לבין כסיל? כסיל הוא מעדיף את החושך. הוא לא בודק נתונים. הוא יכול לבדוק נתונים, הוא לא בודק נתונים. זה כסיל. יש נתונים, נתונים קיימים. אבל הכסיל מחבר את החשמל, לא רוצה לראות את הנתונים. אומר שלמה המלך, יש לי, זה פרק א', כן, במשלי, שלוש משימות. כדי לבנות את ירושלים, לא די שאני אבנה בתים, אבנה מקדש, אבנה זה, אני צריך שאתם תהיו עם לא פתי, לא ליצן ולא כסיל. לזה נכתב ספר משלי. ומכאן לתוכנית המאה של טראמפ. מנסים לעבוד עלינו בשלוש דברים. בזה, בזה ובזה. אני רוצה לומר, מי לא? כן, מה משווקים לו בתוכנית המאה של טראמפ? כולם עכשיו שמחים וזה, מה אתה נגד, אתה משביט שמחות? רב, רב, לא מתאים לך, אתה... אתה בדרך כלל רואה את החיובי שבכל דבר. אתה תמיד מלאות אותם לראות את האלוקי שבכל דבר, אתה מלאות את הגוי על עם ישראל, אתה זה. אז גם פה, מה קרה לך? קמת על צד שמאל? איך קוראים הטיעונים האלה? ליצנות. כן? לא אמרת כלום. לא אמרת שום דבר. אבל הבכת את הבן אדם. טוב, לעצם העניין, הרי מה אמרו לנו פה? בוא נקים לפלסטינאים מדינה פלסטינאית. אל תדאג. מה אתה דואג? מה אתה דואג? יהיה בסדר. כן? במילים אחרות, עליהם העובדות. מה היה העובדות עד היום? שודות. עד היום, כן, כשאתה נותן לפלסטינאים מדינה, הם הופכים אותה לחממת טרור. כך היה בעזה, כך היה לפני... עדיין בעזה. ומה הבטיחו לנו לגבי עזה, אתם זוכרים? סינגפור של המזרח התיכון. זה חומוס זה בדמשק. חומוס בדמשק. הולכים להפוך את עזה למעצמת הייטק. מעצמת הייטק. תעשו את התנועה. מזרח, תיכון חדש. הגניוס היהודי עם החריצות של הערבים. תעשה פה... אתה נגד הטוב? אתה נגד השלום? אתה צר מוחין. כן? מזרח, תיכון חדש. תפסיקו להיות עבריינים, אנשים שכבולים אל העבר, תישאו עיניים קדימה. תהום לא עושים בשתי קפיצות, תהום מדלגים בקפיצה אחת. כה אמר? כה אמר? שמעון פרס. תהום בקפיצה אחת. איזה מילים, אה? משלי. אתה, מה זה? זה לא יאומן. איזה מילים. ומדשאות, וזרקורים, ותפאורה, ו... מה, כאילו, מה בסוף כל הסיפור הזה? בוא נזכיר לעצמנו. עד לפני שבוע הספידו את המדינה הפלסטינאית, אמרו, אין לה כבר יותר סיכוי. משתי סיבות. כלכלית, היא דורכת. התל"ג שלה, חצי ממנו, זה תרומות. זה. היא לא מייצרת כלום. שחיתות היא מייצרת יפה, רמות היא מייצרת מאוד,
עושק, אין שם בחירות כבר עשרות שנים, היא כבר יודע כמה דורות כבר אין שם בחירות. כלום אין שם. כלום, שום דבר, שום דבר אין שם. המקום היחידי שנותן להם פרנסה זה ישראל. על החשמל הם לא משלמים. רק כשחונקים אותם, הם משלמים על החשמל. על כלום. כלום. מדינת עלוקה. זו המציאות שלהם. כן? לא פלא שבורחים ממנה הפלסטינים כמה שיותר. בורחים, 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 הערים ריקות. רוואבי שהייתה חלום. מדינה עם 6,000 יחידות דיור. 50,000 דירה, 3 חדרים. רקע. זה דוגמה לליצנות שעלתה לאלמס 20 מיליארד דולר. אלמס הזה המשקיע, כן? הוא השקיע מיליארד דולר, בנה עיר, כי מזרח תיכון חדש. זה כמו תל אביב יהיה, נכון? כמה לדירה 3 חדרים בתל אביב? 40,000 דולר או 400,000 דולר. לא תמצא. אבל שם כן תמצא. אלפי דירות רכות. יש שם תוכנית אב ל-22,000 יחידות דיור. הכל רק. זה מה שקורה ליצנות שמתנגשת במציאות. כשעשו את ההתנתקות, מה סיפרו לנו? לכל מתיישב יש פתרון. זה היו הכתרות בכל המקומות. אני זוכר שנפגשתי אז עם אריק שרון, אמרתי לו, אריק, זה לא נכון. אין. אמר לי, יש. זה לא אין. אתה הולך לקחת את המתיישבים, ושים אותם בבתי מלון. הייתה פגישה איתו בתשעה באב, יום לפני ההתנתקות. מנהל אתה לוקח אותם. אבל לכל המדינה היו מודעות. לכל מתיישב יש פתרון. ולא היה. זה נקרא ליצנות. שים צחוק. תדע את האמת, אתה מספר סיפור השקר. לא שהוא לא ידע. ידע. ואחרים אהבו שמרמים אותם. מה סיפרו לנו אז? אם יירו קסאם אחד מרצועת עזה, יש לנו את כל הרשות והכוח להיכנס בהם וכל הכוח. נו, מה קרה? צוק איתן, עמודנה. צוק איתן, עמודנה נופרת את צוקה. בלונים שלא פוסקים. זה נקרא ליצנות. ספר לך סיפורים, אשליות. תפסיקו להפחיד את העם. היו מודעות, קסאמים יפלו באשקלון. תפסיקו להפחיד את העם. מה אתם חושבים? זה ליצנות. כל גופי שתבינו, כל גופי המודיעין שהיו בעזה, של יהודים חכמים, שיהודים עושות חטא שלוש, ומה זאת אומרת? פתח שולט, אין סיכוי לחמאס לשלוט. ושבוע אחר כך, פלא פלאים, החמאס נפנף את הפתח, אלה המתונים, מפתח, כן, ערפאת, נפנף את תומכי ערפאת המתון, כן? נפנף אותם. נפנף אותם, ושלט. כולם אמרו בתדהמה, איך זה קרה? בתדהמה? או זה פתאים תאהבו פתי. אנשים אוהבים שמפתים אותם. זה היה ערב מלחמת יום כיפור. כל מי שהיה בשטח אמר, מלחמה הולכת לפרוץ. המרגלים, גופי הביטחון, אלקטרוניקה, הכל אמר. כן? לא יכול להיות. לא יכול להיות, היה לנו ב-2,500 הרוגים. זה לא שלא היה מידע. כל נתוני המחקר צעקו מלחמה, כל הבכירים אמרו, לא תהיה מלחמה. שהצבא המצרי כבר נמצא על הגבול. הטנקים, הכל, פקודות, אתה קורא הכל, כן? אתה רואה את הכל. לא, זה רק תרגיל. פתאים תהבו פתי. זה קורה.
אנשים אוהבים שמפתים אותם. יש כאלה שעושים איזה, מתפרנסים איזה כל השנה כולה. משווקים עושר ביום אחד. יש לי קורס, סך הכל 1,000 שקל, אבל ישנה את חייך, יעשה אותך מאושר. השער לעושר, השער לחיים הטובים. בוא, תן לך אותו. פתאים, תאהבו פתק. זה לא עובד רק, זה עובד על הגמלנו. זה סיפורי מעשיות. זה נורא. זה נורא, אבל זה המציאות. לא לקרוא מפה, לא להבין איפה אתה נמצא. זה המציאות שאנחנו מתמודדים. אומר שלמה המלך, להקים את ירושלים צריך חוכמה. חוכמה זה להיזהר גם מפתיות, כן? גם מליצנות, וגם מכסילות. כן? כסילות זה חוסר ידע. תבין איפה אתה חי. אל תספר לעצמך סיפורים. תבין איפה אתה חי. החוסר רצון להבין זה משהו נורא. הרי זה היה אחד הדברים הנוראים שהיה בהסכמי אוסלו, כן? שהיה ברור לכולם הרי ערפאת קיבל 10,000 קלצ'ניקובים. 10,000 רובי שר מדגם קלצ'ניקוב, כן? לשוטרים שלו. במשטרת ישראל אין 10,000 שוטרים. אולי יש, לא יודע. מדינה קטנטונת. שוטרים צריכים קלצ'ניקוב? ראיתם פעם שוטרים קלצ'ניקוב? ראיתם פעם דבר כזה? לא, אין דבר. אין דבר כזה. בשמה שוטרים שלא צריכים קלצ'ניקובים? יש שוטרים או זה חיילים? חיילים. אז למה אתה קורא להם שוטרים? ופתאים, תאהבו פתי. אוהבים שמפתים אותנו. כן? הקלצ'ניקוב הזה נועד להילחם בחמאס. והנה כולם רואים שהשוטרים הפלסטינאים הורגים יהודים עם הקלצ'ניקובים האלה. אז מה אומרים? לא, זה על דעת עצמו הוא עשה את זה. ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. עוד אחד ועוד אחד על דעת עצמו. אבל רואים שהכסף הוא מתקבל מערפאת? לא, זה רק למשפחות שלהם. ורואים שפקודות יוצאות מערפאת? אז רק... ותופסת את אותו עניין קרין שמבריחה נשק לחמאס? אז... זה היה משהו הזוי. היה משהו הזוי. עד חומת מגן. זה היה פשוט פתאים, תאהבו פתי. אתה רואה את המציאות מול העיניים שלך? אתה מתעלם ממנה. אנשים משלמים את זה בדם. קורבנות שלום. קיצונים יש בשני הצדדים. סיסמאות. מה זה קיצוני? הראית פעם יהודי שהתפוצץ עם חגורת נפץ בתוך אוטובוס פלסטיני? היה דבר כזה פעם? לא, קיצוני משפיל שני הצדדים. מה קיצוני? מה, איזה משפט זה? לא לעניין. כן, שמענו שפעם איזה נער גבוהות חתך עץ זית. אז זה קיצוני משפיל שני הצדדים. חתכו, צילמנו, תיעדנו 1,000 נערים קצצו 1,000 עצי זית. מה זה שווה? מה זה קשור בכלל? לחגורת נפץ. לאוטובוס מתפוצצים. אבל זו הייתה הסיסמה. קיצונים, יש בשני הצדדים. קורבנות השלום. ותשתשו את העיניים של הציבור. ועם הכסילות והפתיות והליצנות, מתו אלף, נרצחו 1,600 יהודים, נהרסו 1,600 בתים, 9,000 פצועים. אסור להיות ליצן, כסיל ופתי. אם אתה רוצה לבנות את ירושלים.
אז בהסכם הזה, שאתמול אמרו לנו, ביום ראשון יכריזו חוק ישראלי ברצועה, בבקעת הירדן, בצפון ים המלח, ויישובים ביהודה ושומרון. היום כבר לא. מחר התגלה בטעות גבינה שוויצרית עם הרבה חורים, כמו שהיה הסכמי אוסלו. פתאום התגלה עוד תקלות. מה זה פתאים, תאהבו פתי? מה? באוסלו, יש את הסכמי אוסלו, אז התברר שיש שם הרבה חורים, שבאמצעותם ערפאת עבד עלינו. כן? אחת הדוגמאות המפורסמות זה דלת מסתובבת. היה הסכם, למשל, שאם יש מחבלים, הרי ההסכם הוא בנו על העיקרון שאנחנו וערפאת משתפים פעולה ללחם ברשעים. ערפאת הוא הטוב, הוא איתנו עם הטובים, שנינו מקבלים פרס נובל, אנחנו נלחמים ברעים. כן? זה, מה אתם צוחקים? זה לא יפה. אתם בזים את זכר רבין. שיהיה מקום דמו. מה אתם צוחקים? אבל זה היה הסכם. נתנו להם נשק, הם ילחמו במחבלים. אתם לא מאמינים לי. אני קורא בעיניים שלכם שאתם לא מאמינים לי. זה כתוב. אתם לא מאמינים שזה כתוב? זה כתוב. זה כתוב. זה ההסכם. המדינה, חברי הכנסת הצביעו בעדו. הצביעו בעדו. אני פגשתי חבר כנסת בתקופה ההיא. אני פגשתי אותו. שהם לא האמינו בהסכם הזה. ולחצו עליהם ומצביעו בעדו. אני פגשתי אישה אחת שהייתה שרה, שהיום היא שרה בממשלה. ובתקופת ההסכם, אני זוכר אותה עומדת ואומרת, לא יקום ולא יהיה. ובסוף הצביעה בעדו, כי פיתו אותה בכסף. ובמשרה. פתאים, תאהבו פתי. היו אנשים שהיו נגד ההתנתקות, ופיתו אותם, והם התפתו. וכשמפתים אנשים, אפשר להחריב את גוש קטיף. ומפתים אותם, אנשים מתפתים. הם אוהבים שפתים אותם. נתנו להם משרה, נתנו להם מזכירה, נתנו להם וולבו, נתנו להם מזכורת. אמר לי פעם אחד מאנשי שרון, שגר פה בצפת, הוא אומר לי, ההתנתקות תעבור, לא יעזור לך כלום, כבוד הרב. ומי אמרת לך? הוא אומר לי, השאלה היא רק שאלה של מחיר. אנחנו קונים חברי כנסת במשרות, בתקציבים. אנחנו רק עומדים פה ושואלים מי יותר יקר ממי, את מי נקנה את זה, או את זה, או את זה, או את זה, או את זה. זו השאלה. אנחנו נקנה בסוף את כולם. זה. לא צריכים יותר מ-61, אומר. אנחנו קונים 61, השאר שיהיו נגד, מה אכפת לנו. וכך זה יתנהל. אני יכול לנקוב בשמות של מי שהם קנו וכמה הם קנו. לצערי קיריו. זה פתאים, תאהבו פתי. מה זה שהם לא יקחו את התוכנית הזאת? את ההורים? פתאים, תאהבו פתי. מה מוכרים לנו? תסכימו להסכם, הערבים לא יסכימו, אז תחתום, מה אכפת לך? אבל נקבל מזה את הסיפור של השטחים. נקבל מזה את הסיפור של השטחים. מה, זה טוב. זה טוב? אז תספח בלי לדעת, מה צריך את טראמפ לספח? מישהו יפה לך לספח? הוא גם בעצמו, הוא לא כופה את התוכנית. לא, אני לא יודע. זהו, פתאים תאהבו פתי. הוא לא כופה את התוכנית, הם במילה לא יסכימו, אז מה אכפת לך להסכים? אתם מכירים את הסיפור המפורסם על אחיה ושילוני וירובעם בן נבט? כבר אומרת שירובעם בן נבט היה גדול חכמי ישראל. גדול חכמי ישראל. היה לומד תורה עם אחיה השילוני, כל חכמי ישראל היו בעיניהם כיסבי השדה. גדולי הדור, לגמרי. ואז כשירובעם מורד בשלמה, ולמה הוא מורד בו? הוא אומר לו, שלמה, אתה לא חברתי.
אתה שמת אגרה על הכנסה לירושלים, כביש אגרה, כל מי שחס אולי משלם מס, בשביל מה? שקנות תכשיטים לבת של פרו? איך זה נשמע? איך זה נקרא? שיווקית, איך זה נשמע? תן לו תשובה. נשמע טוב או נשמע רע? נשמע מאוד. אה? קונה את כולם. נכון, טענה קונה? זה הטענה שלי, רבה בלבד. אני דואג לעצמי? מה פתאום? לכם אני דואג. לשכבות החלשות שבחברה, שרוצים להיות לירושלים, להתפלל לפני השם יתברך, ולהביא את מנחת העני שלהם, ובא שלמה, ובשרירות לב, גובה מכולם מס, הכניסה לירושלים. ומה? חסר לך כסף, שלמה? מה, עוד תכשיט לבת פרו? איך זה נשמע? זהב, נכון? עם התנה המדהימה, ובמיוחד זה נשמע פי גדול הדור, ירובעם בן נבט. ואז באים לירובעם, אומרים לו, בוא תהיה מלך. ירובעם, אני לא רוצה להיות מלך. זה לא בשבילי. אני בכבוד, אני מפחד, לא רוצה, אני לא יצא, לא. תודה. בבקשה, תהיה מלך, בבקשה. לא, אני, לא בשבילי. בקיצור, לוחצים עליו, אז הוא אומר, תחתמו לי, שמה שאני לא תעשו. אמר, נחתום לך. לא, תחתום לי אפילו על כל דבר, כל מה שאני אומר לכם. מה זה כל דבר? מה, אני אגיד לכם דברים רעים. אני אגיד לכם דברים טובים. אתה חושד בי שאני אגיד לך לאכול חלב אקום? נגד קוצה של יהוד, אתה חושד בי? אבל אני רוצה לראות שיש לכם נאמנות מוחלטת, אפילו עבודה זרה. הכל! מה זה אפילו עבודה? לא, אני... ברור לכם שאני לא אגיד לכם עבודה זרה, נכון? וככה כולם חותמים. כולל אחיה של עוני. הנביא. זהו. ופתאים תאהבו פתי. לא ייתכן! אז תחתום. אם לא ייתכן, למה שאני אחתום? אגב, רוב ההונאות שיש היום בזה, זה ככה. מוכרים לך עסקה וזה וזה, בסוף יש סעיף קטן כזה, שאם... לא, זה רק... אז אין סיכוי שזה יקרה, בסוף זה קורה. אם אתה יצא טוב מול העולם, ואז כאילו, בכל מקרה יוצא את זה. מה זה? אם הוא רצה לתת טוב מול העולם, כאילו, ולתת לנו משהו לערבים, הוא ידע שזה לא יקרה, ולנו זה יצא טוב. יש הלכה שבאה ואומרת, לך אין אישור לוותר על התורה אף פעם. הדוגמה המפורסמת, זה כמובן הדוגמה של משה רבנו. בדרך לגאולת ישראל ממצרים, הוא מבין שלמול את הבן שלו זה סכנה. הוא בדרך, נכון? הוא לא אמר את הבן שלו. כאילו, מה? אני הולך לגאול את עם ישראל ממצרים. יש לי תפקיד מדהים, לא? משהו היסטורי, ברית אבות, נכון? אז מה הבעיה אם אנחנו בדרך... אוקיי, נדחה את הברית, לא, נגיע. ופגשו המלאך ובקש שם איתו. אחרי הם מתארים, בא המלאך, בולע אותו מראשו ועד חציו, ואז פולט אותו, בולע את המצד השני, עד חציו, פולט אותו. איזה נחש זה? לא כזה קטן. או אחת נחש, נכון? איזה חוויה. תחשבו. חוויה רוחנית. בוא נאמר, רוב בני אדם שעברו את החוויה, תהיו צריכים פסיכולוג עד סוף החיים שלהם. תחשבו, בן אדם נבלע מראשו עד חציו, בתוך נחש, ואז הוא פולט אותו. הוא עוזר ספק איתו שש, מולה אותו מהצד השני. עד שציפורה עושה ברית לבן שלו. חוויה, חוויה. למה זה? אמר לך משה רבנו, בשביל הגאולה לא עושים שום עבירה.
אין צורך, אתה לא יכול. לא, לא תקנה את הגאולה בעבירות. כן. מה? אנשים לא צריך להעביר מה יסוד. הוא לא עשה ברית לבן שלו. לא, פה? ברגע שאתה בא ונותן שלטון, נותן את ארץ ישראל לאומות העולם, ברגע שאתה נותן את ארץ ישראל לאומות העולם, אתה אומר, השכונה הזאת בירושלים, היא בכלל ירושלים, היא אבו דיס קוראים לה, היא אבו טור, היא לא ירושלים. כאילו, עובדים עלינו, בעיניים. זה לא ירושלים, אני, ירושלים תהיה מאוחדת לעד, לא נקרא את ירושלים, לא אפצה את ירושלים. אבו דיס זה לא ירושלים. נוסף אותי לירושלים. שכונה בירושלים. צוחקים עליך בעיניים. מתחקים את ירושלים שוב. היא תהיה בירת המדינה הפלסטינאית. כל הר הבית. נותנים את זה לפלסטינאים. לא לקרוא על זה? נותנים את בית לחם לפלסטינאים, חצי חברון לפלסטינאים, תהיה שם לפלסטינאית. זה תעצור את זה אחר כך? יראו עליך משם, מה תעשה? תפלוש לשטח מדינה ריבונית? הרי עד שהיה, עד שהיה חומת מגן, צה"ל לא העיז לירות על גילו. על בית ג'אלה, ירו מבית ג'אלה על גילו, ירו, ירו לתוך הבתים, בחוב הענפה, או דחיפת שמה, ירו שמה לתוך הבתים של היהודים, צה"ל לא העיז לירות על בית ג'אלה, הוא רואה מאיפה יורים, הוא לא יורה. למה? מדינה ריבונית. ככה היה. הם עשו אין סוף, זה מדינה, אנחנו לא נתרב להם אתה מקים היום מדינה בתוך ארץ ישראל? מי הרשה לך? של אבא שלך? אתה יכול להיות למדינה. מי זה מה הדבר הזה? גם היום, כל פעם שאתה עולה עם שלטון בארץ ישראל, זה הופך להיות חממת טרור. אתה הולך להקים עוד חממת טרור. אז מה היום לא מסכימים? אני יכול להסכים על דבר שהתורה אומרת שאסור ולא... והורשתם אותה וישבתם בה, לא לתתה ליד זולתנו מן האומות. אסור לתת להם אותה. אתה נותן להם, כבר ראינו. כבר ראינו. למרות פרס נובל. לשלום. פרס נובל לשלום. מה יצא מזה? במקום המדינה זה היה... גם במקום המדינה הייתה שטות. הלך חיים ויצמן. הגאון, חיים ויצמן, הגאון עולמי. שהוא היה, שיש לו זכויות עצומות בהצהרת בלפור. הלך חיים ויצמן וחתם עם פייסל הסכם שבו הוא אומר, ממילא יהודים עולים לארץ, נכון? אז בוא ניתן את עבר הירדן המזרחי לערבים. בימים ההם עוד לא הייתה מדינת ירדן בעולם, לא נולדה, לא המציאו אותה בכלל. לא הייתה. אז הוא אומר, נעשה הסכם, ממילא יהודים לא מגיעים לארץ, לא עולים. אז בואו נתן את רב ירדן המזרחי לערבים, ומי הירדן? מערבה, רק ליהודים. מי יש לך? מי יש לך? הרי בהסכמת חבר הלאומים בסן רמו, גם הירדן המזרחי וגם הערבי היה שייך להיות יהודים. כן? אבל הוא חתם. שבוע אחרי זה, אומר פייסל, לא זוכר שחתמתי. כי אחרי שהוא קיבל את מדינת ירדן, הקימו מדינת ירדן, מדינה שלמה. הוא אומר, לא זוכר שחתמתי. לא, מישהו עמד ידי, אמר איזה מילים, לא זוכר מה שהוא אמר. לא קראתי אפילו. זה שטויות מה שחתמתי. עכשיו, PMD ברשב, וימינה מימין שקר. חתם, הוא לא יודע, שטויות, תקראו את זה עם את זה בפח. זה דוגמה של פייסל, שבוע. מה? אבל הדבר הכי חשוב, התורה אומרת, יישוב, זה לא שלך, אני אומר שלך, אתה תצטרך לארץ של הגויים. אתה נותן את לב ארץ של הגויים, מה זאת אומרת? אפילו נגיד זה יהיה תקין,
תקים שם את המדינה הפלסטינית ותהיה סינגפור של המזרח התיכון. היא תהיה המדינה הכי אוהבת שלום, והכי חביבה, וכל היום מחלקת צדקות, וכל היום כולם לומדים הייטק. נו, מה יקרה? זה מותר? זה אסור, צור, פה לך, איך מותר לך? ומה עוד שכבר למדנו על בשרנו כמה פעמים, שכל מה שאתה נותן להם, הם נושכים לך את היד. נתת להם את עזה, נו, מה קרה? נהיה טוב? נהיה יותר גרוע. עכשיו רק אנחנו מקבלים, זה הדמיון. זה הדמיון. הדמיון אומר לך, עכשיו אתה רק מרוויח. אתה יודע, יש היום... כל שבוע אתה מקבל במייל. זכית. זכית, קיבלת אוטו מתנה, בוא תיקח אותו. בוא, אוטו מתנה קיבלת. אתה גורל באופן פלאי, 1 מ-7 מיליארד, קיבלת. על מי שראה שמך בגורל, זכית, לא מקבל את הפעמים כאלה. זכית, לא צריך שלם שקל. יש לך, קיבלת אוטו, קיבלת יחטה, קיבלת פה, קיבלת שם. יש רק כאלה תמיד. כן? ואדם נורמלי, מה עושה? מוחק. אדם תמים, מה עושה? וואלה, מה יש לי להפסיד? אולי זה באמת נכון. אולי באמת זכיתי ביחטה. אולי באמת זכיתי ברוחנית. אולי באמת זכיתי במה... אולי באמת נותנים לי בחינם איזשהו צעצוע. כן? הוא מרים טלפון, הוא אומר, כן, שלך. אתה לא צריך שלם שקל, שלך, הכל, רק אתה ותיקח. ואיפה לשלוח לך את זה? תן לי רק את הכתובת. טוב, איפה יש לך? בסדר גמור, הכל בסדר גמור. אגב, אם אתה רוצה, אפשר לתת תוספת בסכום פעוט, כאילו משהו שדרג את זה ב... אתה רוצה? כל כך טובים האנשים, נותנים לי מתנה, למה לא? כאילו, מה אתם מציעים? רק 10 שקלים, זה לא יצא יותר מזה. מה המספר האשראי שלך? ופתאים נופלים בזה כל פעם מחדש. הכיסות כאלה יש כל יום ברשת. פה זה הקיצה המתוחכמת. אנחנו צריכים לבטא ראשונים ולא לקבל כלום בסוף. עכשיו אנחנו מקבלים ולא להם כלום בסוף. אז זה מה שאומרים לך היום. אבל זה גם אין סיכוי. לא אומר, נגיד, תורי את החלוקה, נגיד. זה הכל אומרים לך היום. עומד טראמפ, והוא אומר, השם נתן ליהודים את הילד הזה, זה לא שזה, איך קראו לו באוסלו? לא, זאת אומרת, הרבה מה להם, גם לקחו, הוא אמר להם, אני עושה בשביל אחר, הוא אמר, כן, זה אולי, וזה, וזה. גם זה, זה, לא, הכל אומר, אל תהיה פטי. כבר, את הסיפורים האלה מכרו לנו את זה כבר פעם שעברה. הרי מה אמר רבי, אני זוכר אותו. אם הם יעיזו, אמרו לו, אתה נותן להם 10,000 רובים, אתה השתגעת? אומר, אם יעיזו לראות פעם אחת ברובה הזה נגד יהודי, אני נכנס, לוקח להם את כל הרובים. אמר, רבין, יצחק רבין המנוח. איפה לא יהיה יותר חמאס, אתה נכנס לבולע את הפתח, זה לא משהו שנגמר. מה? אומרים שלא יהיה חמאס, פירוז עזה, דברים שהם לא הגיוניים בחיים. למה? כשהם אמרו את זה? שירושלים זה העיר הבירה של היהודים. כשכל גופי... דברים לא הגיוניים. כשכל גופי המודיעין עמדו ואמרו, כל גופי המודיעין עמדו ואמרו, שאין שום סיכוי בעולם שהחמאס יכבוש את פתח. זה מה שאמרו בהתנתקות. ובפועל קרה הפוך. למה? כי הם לא רצו לראות. מה הם אומרים לך היום? ירושלים תהיה מאוחדת לנצח, אבל ירושלים גם תהיה בירת פלסטין. איך זה עושה? זה בכתוב, זה בכתוב. איך זה יכול להיות? עובדים עליך בעיניים, ואתה תומים. מה הם אומרים? לא, ירושלים הכוונה, ירושלים הערבית תהיה מאוחדת לנצח. אבל השכונות, אבו דיס, אבו טור, איסאוויה ואלה ואלה, לא, זה לא ירושלים. זה לא ירושלים. העיר העתיקה, זה לא, כאילו, העיר העתיקה בחומות... והר הבית של... מה? אומרים מהגדר, הפרדה. אומרים, מה זה מהגדר? הגדר עבר בתוך ירושלים. הרשות המוניציפלית של ירושלים עוברת לפני הגדר ואחרי הגדר. יש שבונים גדר בתוך ירושלים, לא הופך את זה ללא ירושלים. אבל כבר היום, מאתמול להיום כבר התהפך משהו. אתמול אמרו, יש לכם ריבונות בכל יהודה ושומרון. מה היום אומרים לך? לא. מה, היום בבוקר אמרו? כן, בבוקר. שמה, מה? לא הספקת לעקוב. לא, אבל זה ברור שזה ככה. מי אמר? קושנר אמר, אני לא מאמין שישראל תעשה, תחיל
שלא מאמין. כן, אתמול אמרו... יום ראשון של הממשלה, יספרו. יספרו את הכל. היום קושנר אומר, לא מאמין שזה יהיה ביום ראשון. והממשלה אומרת, לא הספקנו להכין את המטפסים. בית המשפטי אמר שהוא לא בטוח שאפשר. לא כדאי לעשות דברים גדולים בממשלת מעבר. כל מיני דברים, כל מיני דברים, כשמסתבר פתאום ש... וואלה, עוד פעם עבדו עליי? אז אני רוצה לחזור לשלמה המלך. שלמה המלך אומר, אל תהיה פתי, אל תהיה כסיל ואל תהיה ליצן. אתה רוצה לבטא את ירושלים, להיות מלך בירושלים, צריך ללמוד ספר משלה, לא להיות פתי, כסיל וליצן, כן. אני רוצה להסתכל על זה בצורה רחבה יותר. אני כילד, אוקיי, כל מה ש... לא, מאז שאני ילד, כל מה שאני בתור ציבור מסוים אומר זה שמציעים לי תוכנית ואני חושב מה אני אומר עליה, אני מתנגד אליה, אני בעדה. אני לא אוהב את הפסימיות הזאת של הקודם הם יציעו ואז אנחנו נבחן אותה. אם יש לנו אמירה, יש לנו דרך שאנחנו חושבים. אנחנו צריכים להוביל את המהלך הזה ולתת אלטרנטיבות שמתאימות לנו ושאחרים יגיבו. כל המעמד הזה של אלה שמגיבים איזה תוכנית שלא הם בחוץ, כאילו זה... זה נראה לי משהו שצריך לפרוץ ממנו, אני לא... ברור שאתה צודק. שזה כמה מתנחלים. מתנחלים, כידוע לך, הם הובילו ולא היו מובלים. מההתנחות הראשונה, מחברון, מגוש עציון, מהשומרון, תמיד זה בא בהובלה של האנשים מהשטח ולא של המדינה. המדינה הגיבה, בהתחלה פינתה, אחר כך הסכימה, אחר כך תמכה, אחר כך בנתה, אחר כך השקיעה. כן? ככה זה החיים. בחיים יש דברים שמתעוררים מהשטח. לאו דווקא מה שנקרא מהמציאות. זה מה שקרה ביהודה ושומרון, זה התעורר מהמציאות. השטח קבע, ולא המנהיג הפלוני הזה, המנהיג הפלוני ההוא. לא יישוב אחד, כל יישוב זה כמעט ככה. יש דברים שהם מתנהלים מלמטה. הייתה המדינה צריכה להגיד, אנחנו יושבים את יהודה ושומרון, לא עשתה את זה. אז כפו אותה, והיא עשתה את זה. המדינה, זה אנשים שבחרנו שיהיו שם. אז אנשים שבחרנו שיהיו שם לא עשו את זה. מטעמים, מטעמיהם הם. בגין לא עשה את זה, בגין כפו אותו. בגין כפו אותו, ממשלת העבודה כפו אותה, רבין כפו אותו, פרס כפו אותו. כן, שמעון פרס אישר את קדומי. אנחנו צריכים לחנך את עצמנו, את האנשים שלנו, את כולם, להיות אנשים אקטיביים שיודעים. מקבל את ההצעה שלך, זה הסיבה לשיעור הזה, לחנך את האנשים להיות אנשים אקטיביים ופועלים ולא מחכים שיעשו להם ושיגידו להם לא יצטרכו להגיב. וברוך השם, כל הקשור דבר שלו, זה אקטיביות. זה אקטיביות ששינתה את פני המדינה. גם דיבורים על סיפוח בסוף, הם גם כן אקטיביות שהתחילה לפני 10 שנים בתוך ה... אבל בשביל הסיפוח הזה לא צריך את טראמפ. לא, אני אומר, זה גם כן תהליך שעבר מתוך אנשים שמדבר... ברור שזה הרבה יותר טוב מאוסלו, כי אוסלו נכשל. אבל עדיין זה דבר לא בריא. מה אתה הולך לעשות? להקים מדינת טרור? מה אתה הולך לעשות? להקים מדינה נכשלת, רקובה? לתת הרקבון הזה עוד בוסם? זה רקבון, אנחנו יודעים, כולנו יודעים שהרשות הפלסטינאית זה רקבון. אין בחירות כבר הרבה שנים, הכל שם השחיתות. השקיעו כסף, מדינות העולם השקיעו כסף ביהודה ושומרון ובעזה, יותר כסף ממה שהשקיעו בשיקום אירופה אחרי מלחמת העולם השנייה. יותר כסף הושקע ביהודה ושומרון ובעזה, מאשר כסף שהושקע באירופה אחרי מלחמת העולם השנייה. איפה, אתה ראית משהו לטובה? ראית שם איזה מישהו שלמד... שהם מצליחים לייצר כוס זכוכית, כוס זכוכית הם יודעים לייצר. אחת כביסה הם יודעים לייצר? הם לזרוג את זה. הם יודעים לייצר אחת כביסה? המיליארדים שהושקעו שם, פתחו שם בבית ספר לייצור אחת כביסה? לא. הם לא יודעים לייצר אחת כביסה. לא דיברנו על דברים יותר מורכבים.
כמו מכונת תפירה למשל. לא יודעים לעצור בן כן. למה? כי מסניעי אהבו מוות. הם לא אוהבים חיים. הם לא אוהבים לייצר. הם לא אוהבים, הם לא אוהבים, זה לא החלום שלהם. בספרי הילדים שלהם, מה מלחנכים אותם? כמה טוב, לא רק יהודי. זה מה שקודם בספרי הלימוד שלהם, של אבו מאזן, בכספם של המיסים ישראלי. לתמוך במשפחות מחבלים. הם לא אוהבים את החיים, הם לא אוהבים את השלום. להם אתה נותן שלטון? שהתפיסו עוד ספרים? יותר משכנעים? עם מצגות יותר מפתות? עם דפים כדפי כרומו? מה, משמעת אותם להם את זה? כשהרצון הבסיסי לא משתנה, לא השתנה בפסיק. הוא אומר לך, אבו מאזן, לא, אני לא מפנה את עצמי בפסיק, אני נשאר אותו דבר בדיוק. הוא לא יקבל? פתאים תאהבו פתי. זה המחיר של החוסר אחדות, לא? מה פתאום זה התרגש, מה קרה? בטח. אנחנו צריכים להיות מאוחדים, כשאנחנו מאוחדים אנחנו חזקים, כשאנחנו חזקים אף אחד לא יתעלק עלינו. היום מתעלקים עלינו. מה אנחנו עכשיו? המדינה הפלסטינאית זה מדינת עלוקה, צריך לקרוא לה בשמה. מדינה עלוקה, עלוקה על העולם, עלוקה עלינו, עלוקה על כולם. אנחנו הולכים להקים מדינת עלוקה. כן, מה אתה שומע? מה אנחנו עכשיו אנחנו צריכים לעוד, קודם כל להגיד את האמת. להגיד את האמת, בית עם ישראל נבנה בחוכמה. הגר"א כותב, האויב הכי גדול של הקמת עם ישראל בארצו, בימינו, זה השקר. איך כותב? הגר"א כותב. ואויבי ישראל, עיקר מלחמתם היא באמת. כידוע מעניינו של היטלר והנאצים. כל השיווק שקר. שיווק שקר, ביצנות. כן. מלחמה היא דרך השקר. המלחמה היא בשקר, וצריך לשים את האמת על השולחן. אנחנו קודם כל צריך לומר את האמת, לתת אומץ למנהיגים לומר את האמת, לתת אומץ לחבר הכנסת לומר את האמת. לא להיסחף למה שהיחצנים סוחפים אותך. רק להזכיר, כשאובמה רצה שנתניהו לא יתקוף את הכור הגרעיני באיראן, הוא שכר במיליארדים יחצנים שיעשו רעש ציבורי. כדי שנתניהו לא יתקוף את הכור באיראן, והצליח. רעש, שיווק, פתאים תאהבו פתי. כשהם אוהבו, שיפיתו אותם. אנחנו רוצים שלום, למה לא? שלום. מי לא רוצה שלום? מה, אתה רוצה מלחמות? אתה רוצה שפיכות דמים? אתה לא מעשה שלום? יש אגודה שנקראת עושה שלום. עושה שלום ממרומיו. היא משווקת את ההסכם של אובמה עם האיראנים. והיא שלוחצת על נתניהו שלא יעשה מלחמה, שלא יחרחר שפיכות דמים, סתם, לחינם. זה מה שהיה. וזה מה שקורה, עכשיו. ואנחנו פה בשביל להגיד, אל תתנו שיעבדו עליכם. תודה רבה.